פאפ-אופ. הודיייה. בן, שאין לו סבלנות לכלום, הוא זורק זין על הכל. סליחה על חלום דומי ככה בבטח. וואלק, אחי, לך סבלנות השטויות האלה באמת, כפרה עליך. באמת, שומע? באמת, אני עייף, סבלנות. איך הלוקה? כפרה, תוכל להחמיא? לא הבנתי. מה הבעיה? את לא רואה בן אדם דופק לוק, כאילו. מה הבעיה? מדויק. וואלה, בן זה טוב, את עושה את בן טוב. תודה, כפרה, תודה. איך עשה? תביא דמי. הקשת סבבה? הנה, תביא את המים. עכשיו אחד לך זה, תביא את המים. תביא את המים, תביא. יואו! אוה. עכשיו את לב אור. שלי! בוקר טוב! בוקר טוב לי, לב שלי! הכפרה. כפרה לי. קורן הורג אותי. ככה אני אחכה? אני, אין לך לחכות אותי. עייף. ברור, שתקרפו. לא, אני לא מקרפור. תקשיבי, חיים. עייף. בטח. זאת אומרת, עייף, מה נעשה? יש לנו עוד זמן. קוף. יפה. חיים, את גם יש לך רגעים שאת באה ואין לך סבלנות לאף אחד? נו. זה כזה, אור, מה יש לך? אין לי סבלנות לכלום, כאילו. את ככה, אפתית לסיטואציה, ואז את אומרת, אני אומרת לך, הכל טוב? בטח, קוף. קוף. מה זה קוף? או שהיא שובבה. היא כזה, מה, שנעשה קונדס? מה, לא נכנס פה, כאילו? מה, זה לא האווירה, כאילו? איפה זה פוגש אותך? אני לא מבינה. ואז אנחנו נכנסות לבית האח, לחדר האח, ומה אני עושה? חכי להם. ככה הוא מקבל את פניי. ככה? כל פעם. וואי. שלום, האח הגדול! נכון, יש לך ואז אני כזה. מתיישן. ברור? זה כאילו דברים שאם לא היית אומרת עכשיו, הייתי רואה את זה רק בעוד חצי שנה כנראה, את מבינה? נכון. אבל לא כל פעם, זה תלוי. זה תלוי, אתה מבין? לפעמים אני אדבר. לפעמים, אבל גם לאור יש סיטואציה גם את כבדה עליי, פשוט. יש גם לאור את הבקרים הנה, הפחות טובים. רוב הבקרים שלי הם פחות טובים. זה פשוט יקר? ככה איזה סיוטים, מה? לא, יש סיוט יותר מסויט מהסיוט הזה? לא, באמת, שאני אבין, כאילו. אוי, עשיתי. נכון, ואז אני מקבלת את מה שאני צריכה. זה ממש. שזה מקלחת, עייף לי, דברים, כאילו. אוכל, קפה. לא לדבר איתי אחרים? עכשיו 3 שעות. מה קרה? למה קרה? אז אני... איזה דמות. כזאת דמות. נכון, מדויק. מי רוצה לחכות את קורן? אתה. היא עשתה אותו. רציתי, לא ראיתי, זה הבול, כאילו. כפרה לי. בוקר טוב, יפה של אבא, בוקר טוב! אותך, נראה. ביתר! רק ככה שורף לי העיניים.